ננוחס דף עין חס. אנחנו מתחילים במשנה. המילואים. המילואים זה הקורבנות האלה שהביאו בימי משה. בימים האלה שחנכו את המשכן. אז המנחות שם היו באים כמצה שבתודה. לא כמו החלק חמץ של התודה, אלא כמו המצה. זאת אומרת חלות, ורקיקין, ורבוחה, ששלושתם ביחד זה 10 עשרונים, ושליש בכל אחד מהם, וכל אחד מהם 10 חלות. נזירות, הנזיר גם צריך להביא לחם ביחד עם השלמים שלו, הייתה באה שתי ידות כמצה של תודה. כמו שני שליש, רק החלות ורקיקין, ואין בה רבוחה. נמצא 10 קבין ירושלמיות, הרי אנחנו אמרנו שבתודה יש 15 קבין ירושלמיות. אז אם כן, בנזירות יש 10 קבין ירושלמיות, שהם 6 עשרונות ועוד ין, והעוד של כל אחד. זאת אומרת, 6 עשרונות הוא שני שליש. אומרת הגמרא, מנועה למילה, מי אמר שהמילואים היו באות חלות וקיקין ורבוחה? אומר רב חיסדא, אומר רב חמא בר גוריא, אמר קרו, ומיסה על המצות אשר לפני השם, לקח חלת מצה אחת, וחלת לחם שמן אחת, ורקיק אחד. אז את הדבר הראשון והשני אנחנו יודעים מה זה. משלם חלות, אז זה חלות. רקיק זה רקיק. שמן, חלת לחם שמן, מה הניעו? חלה של שמן, לכאורה לב רבוחה, שחולטים אותה בשמן. מה תקיף לו רבי יהיה, מאיפה אתה יודע? אימא, אנטה דמשכה. אולי איזה עוגה כזאת של שמן, גוש של שמן. אלא כדדור אשרב נחמן ברב חיסדא משמיד רב טבלה. זה קורבן אהרון ובניו אשר הקריבו לשם ביום הימשך אותו. וכי מה למדנו לבניו ביום הימשכו? כשהוא נמשך, מה הם מביאים? אלא מקיש חינוכו להימשכו. מה הימשכו רבוחה? זה הקורבן שהוא מביא. אף חינוכו, היינו בימי המילואים, כשהוא נחנך, רבוחה. אומר רב חיסדא כהן גדול המתקרב לעבודה, שהוא מתחיל לעבוד. צריך שתי עשרונות עיפה, היינו שתי קורבנות מנחה. אחת להימשכו, לרגל זה שהוא נמשך לכהן גדול, ואחת לחינוכו, זה הקורבן שכהן גדול מביא כל יום. מר ברבשי אמר שלוש, ולא פליגי. דעבד עבודה כשהוא כהן אדיוט, אז הוא כבר הביא את זה בזמנו, כשהוא נהיה כהן אדיוט, הוא הביא את המנחת חינוך לכהן אדיוט. זה לא עבד עבודה כשהוא כהן אדיוט. אז עכשיו הביא שלוש מנחות. אחת בכלל עבודה ככהן, שנייה תחילת עבודה ככהן גדול, ושלישית זה חובת המנחה שלו כל יום ויום. נזירות הייתה באה שתי ידות כמצה שבתודה. תונו רבונון, על הפסוק על זבח תודת שלמיו, לרבות שלמי נזיר, לעניין הזה של 10 קבין ירושלמיות. זאת אומרת, התודה, החמץ, המצה שבתודה לבד באה 15 קבין ירושלמיות. אז לנזיר יביאו 10 קבין ירושלמיות, שני מינים מתוך שלושה. ולרביעית שמן, ביחד עם החלות ורקיקים. יכול לכל מה שאמור בעניין, תלמוד לומר מצות. מהי תלמודה? איך אתה רואה ממצות? שזה לא כל מה שאמור בעניין. אמר רב פופה, דבר שנאמר בו מצות, לפוקי רבוחה, זה לא נאמר בו מצות. אז לכן את זה הנזיר לא מביא. דבר רבי שמואל תענה מצות כלל. חלות ורקיקין פרט. אז תמיד שזה כלל או פרט, אין בכלל, אלא מה שבפרט. חלות ורקיקין אין, מידי אחינה, לא. אומרת המשנה, אדם ששוחט את הקורבן תודה, וכמובן ביחד עם הקורבן תודה הוא מביא לחם. השוחט את התודה לפנים, בתוך העזרה, ולחמה חוץ לחומה. הגמרא תפרט מה הכוונה חוץ לחומה. לא קדש הלחם. שחטת שלא קרמו פניה בתנור, הלחם עוד לא נאפה לגמרי. ואפילו קרמו כולן כל הלחמים, חוץ מאחד מהם לא קדש הלחם, כי צריכים שיהיה את כל הלחמים. מתחילה הגמרא לשאול, מהי חוץ לחומה? מה זאת אומרת שהלחם נמצא חוץ לחומה? אז צריך לדעת קודם, שהלחם והקורבן תודה נאכלים בכל ירושלים. הלחמים נאכלים בכל העיר.
מהי חוץ לחומה? רבי יוחנן אמר חוץ לחומת בית פגי. אז רשי למטה, רשי בכתב יד מופיע, חוץ לחומת, חוץ לחומת החיצונה בירושלים. זאת אומרת, בית פגי זה דבר שהוא בירושלים בקצה. והלחם היה חוץ לעיר. ריש לקיש אמר חוץ לחומת העזרה. למה? מה הוויכוח כאן? באינן על בסמוך. על לשון הפסוק. והקריב על זבח התודה. אומר ריש לקיש, איפה מקריבים את הזבח? בעזרה. צריך שהלחם יהיה בסמוך, בעזרה. אבל בשעה אחר כך אפשר להוציא אותו אל ירושלים. אבל בשעת הזבח הוא צריך להיות בעזרה. ורבי יוחנן לא דורש על בסמוך. ורבי יוחנן אמר, חוץ לחומת בית פגי, אבל חוץ לעזרה קדוש, ולא בעינן על בסמוך. שואלת הגמרא, והוא הפליגו באחד הזימנה. כבר רבי יוחנן וריש לקיש נחלקו פעם אחת בדין הזה, אם על צריך להיות בסמוך או לא. דתנן משנה בפסחים, השוחט את הפסח על החמץ, יש לו חמץ אצלו, עובר בלא תעשה, לא תשחט על חמץ דם זבחי. רבי יהודה אומר, אף התמיד, גם תמיד של בין הבאים הוא עובר עליו אם יש לו חמץ. ואמר על זה ריש לקיש, לעולם אינו חייב עד שיהיה או לשוחט, או לזורק, או לאחד מבני חבורה, איפה? שיהיה לו חמץ עמו בעזרה. כי כתוב לו שלא תשחט על חמץ, הכוונה בסמוך. רבי יוחנן אמר, אף על פי שאין עמו בעזרה, לא צריך על בסמוך. אז למה הם נחלקו פעמיים? צריך. דעית מרבה ההיא בהיא כמה רבי יוחנן וכל היחד דעי זה באיסור הקאי. הרי כל מקום שיש לו חמץ, אם זה ברשותו, גם בבית ולא בעזרה, יש לו איסור. לכן הוא לא דורש את העל בסמוך. אבל לעניין מקדש לחם, הם עוד אלה לריש לקיש, שכדי שהלחם יוקדש צריך שהוא יהיה סמוך בעזרה יחד עם הקורבן. דעי זה בפנים קדוש, אבל ראי לא קדוש. ואית מרבה הוא בלחם הייתם הבאו, כמה ריש לקיש, כיוון שאין לו איסור. אז אם כן, צריך את הלחם ביחד עם הקורבן תודה בעזרה. אבל באח בפסח, הם מודלים לרבי יוחנן שסוף כל סוף, כיוון שבכל מקום שהוא מחזיק את החמץ זה איסור. אז אם כן, הקורבן פסח בעייתי. הוא עובר בלא תעשה. תניה כבוסי דרבי יוחנן, השוחט את התודה לפנים, ולחמה חוץ לחומת בית פגי, היינו חוץ לירושלים, לא קדש עליכם. משמע שאם זה בירושלים, כן קדש. שחטת שלא קמו פניה בתנור מינו הנמיל לתונו רבונן על חלות לחם חמץ, יקריב קורבנו על זרח. מלמד שאין הלחם קדוש אלא אם כן קמו פניה בתנור, עד אז זה לא חלות. יקריב קורבנו על זבח, מלמד שאין הלחם קדוש אלא בשחיטת הזבח. זבח תודת שלמה, זבח תודת מלמד שאם שחט שלא לשמן, זה לא היה לקורבן תודה, לא קדש הלחם. תונו רבונן. בהלכות פסח, אומרת הברייתא, יוצאים במצה נע. רש"י למטה אומר, מה זה מצה נע? הגמרא תקדים. ובמצה העשויה בלפס, בסיר. מהי מצה נע? אמר רבי יהודה אומר, שמואל, כל שפורסה, הוא מפרק אותה, ואין חוטים נמשכים הימנה. אומר רובה, וכן לעניין לחמי תודה, יוצאים בחלת נע, פשיטה. אחר לחם כתיב, ואחר לחם כתיב. מה ההבדל? עונה גמרא מהו דתימה, אחד אמר החמונה, לקח ממנו אחד מכל קורבן, שלא ייטול פרוס. והא כמאן דפריסא דמיא, כיוון שזה נשבר בקלות, כמאן דפריסא דמיא, קומה שמלון שיוצאים בזה. איתמה. תודה ששחטה על 80 חלות. במקום להביא 40, הביא 80. חזקי אמר, קדשו 40 מתוך 80. ורבי יוחנן אמר, לא קדשו 40 מתוך 80. שום דבר לא קדוש. אמר רב זעירא, והוא בא לבאר ואומר ככה, הכל מודים, איך ידע, אמר מפורש, לקדשו 40 מתוך 80, קדשו. ואם הוא אמר, אל יקדשו 40, אלא אם כן יקדשו 80, לכול העלמא לא קדשו כלום, כיוון שאי אפשר לקדש 80. כי פליגי בסתומה, מר סבר לאחריות כל מחווינו, הוא לא רוצה להקדיש 80, מתכוון שאם יעבדו ל-40, יהיה לו עוד 40. אז לכן חל הקורבן על ה-40. ומר סבר לקורבן גדול כל מחווין, לכן לא חל שום דבר. הבעיה אמר לכולם מקורבן גדול כל מכוון. אז מה הוויכוח? הוא בכלי שרת מקדשים שלא מדעת כל מפלגי. האם כלי שרת יכולים לקדש בלי הבן, בלי הרצון של הבעלים?
מה סבא כלי שרת מקדשים שלא מדעת? אז נכון שבעל הבית רצה להקדיש 80, אז הכלי שרת מקדשים 40 מתוך ה-80. מה סבא כלי שרת אין מקדשים שלא מדעת? אז לכן, כיוון שהוא רצה לקדש 80 ואי אפשר, אז לא קדש כלום. רב פופה אמר לכולם מכלי שרת מקדשים שלא מדעת. ואחר בסכין קומיפלגי, הסכין שחיטה של הזבח. מה עשה והסכין מקדשת ככלי שרת? אז אם כן זה מקדש 40 מתוך 80. אומר סבא הסכין כיוון דלית ליתוך אינה מקדשת ככלי שרת. והיא כדה אמרה רב פופה אמר, דכולם מכלי שרת אין מקדשים אלא מדעת. ואחר בסכין קומיפלגי, מה עשה והסכין הלימה מכלי שרת? הראיה דף אגב דלית ליתוך מקדשה. אז לכן היא מקדשת 40 לחמים מתוך ה-80. אומר סבא, הסכין לא עלים עליה מכלי שרת, ולכן שום דבר לא קדוש. עד כאן דף עין חטא.